שלום לכולם, כאן שלומי קינן. היום סיבליוס, פינלנדיה והקונצ'רטו לכינור. זה גם מתכתב עם הקורס שאני מתחיל אחרי חנוכה על המלחינים הלאומיים הגדולים של המוזיקה הקלאסית, שסיבליוס הוא בהחלט תופס מקום של כבוד, מקום גבוה מאוד ברשימה הזאת, לא רק של מלחינים לאומיים אלא של מלחינים ענקיים בכלל. אז נותרו מספר מקומות מאוד מאוד מצומצם לקורס, בערך 8 מקומות פנויים עוד יש, אז הזדרזו להירשם, פרטים בתיאור של הסרטון ביוטיוב. ועכשיו סיבליוס, פינלנדיה והקונצ'רטו לכינור ועוד כמה פנינים. בואו נהנה. אז ערב טוב, כיף שבאתם. סיבליוס זה לא תמיד שם מפורסם, נגיד ככה, וחבל שכך. אז היום אני בחרתי בסיבליוס באמת בגלל שזה בא לי נהדר כהמשך להתקווה שלנו משבוע שעבר. מוטקה ואני, להזכירכם, עשינו הרצאה, האמת שהייתה גם חמודה ומשעשעת, נכון מוטקה? זה היה תענוג. הרצאה, קראנו לה קיצור תולדות התקווה, על השתלשלויות ההמנון הלאומי שלנו. אבל זה גרם לי לחשוב על מוזיקה לאומית באופן כללי. ואין דוגמה, אני חושב, יותר יפה או מרשימה למוזיקה לאומית מסיבליוס. עכשיו, סיבליוס, הבעיה, או אפילו זה לא בעיה, זה בעיה במרכאות. זה יטריד אותו מאוד כל חייו. כל הקריירה זה יטריד את סיבליוס, שהוא המלחין הלאומי הפיני, שהוא באמת כזה. אבל המשמעות של המלחין הלאומי הפיני, זה לא מן השפה אל החוץ במקרה של סיבליוס בפינלנד, זה האיש כרוך בפינלנד. בלי יכולת להפרדה בכלל. אני אקריא לכם, אני אתחיל היום גם כמו שהתחלתי הרצאה על שוסטקוביץ' בהקראת שתי פסקאות קצרות שלי, מתוך ספר על שוסטקוביץ' שאני עסוק, עמל על כתיבתו, אתם עוקבים אחריי, אני מתקשה לסיים, אני בערך בחצי. אז שוסטקוביץ' זה דוגמה מאוד, אני חושב, בוטה וחריפה להיותה של המוזיקה, מין מנוצלת לצרכים פוליטיים מאוד מאוד קשים ושליליים. אז בנספחים אני רוצה לתת דוגמה נגדית על היותה של המוזיקה מנוצלת לצרכים מאוד חיוביים ומאוד יפים. וזו הדוגמה שאותה סיבליוס נותן בתור אחד מגדולי מלחיני המאה ה-20 לצידו של שוסטקוביץ', גם סיבליוס. בואו נזכור, הוא נפטר בשנות ה-50 של המאה ה-20. הוא מלחין שנפטר בגיל 91. הוא ראה המון. אבל אם אני מקמתי אותו עכשיו איכשהו בציר הזמן, בואו נמקן גם את המשמעות של סיבליוס ופינלנד מהנספח הקטן שאני כותב בעצם. זה נספח 3, אני אקרין לכם אותו, מהספר. מוזיקה ופוליטיקה מזווית חיובית. יאן סיבליוס כגיבור לאומי ומלחמת העצמאות הפינית. מה קורה כשהגיבור הלאומי הוא מוזיקאי? פינלנד היא מדינה חדשה במובן שמזכיר מעט את ישראל. מאות שנים הייתה תחת שלטון שוודי, אחר כך תחת שלטון רוסי, וזכתה לעצמאות רק ב-1920. בדומה לישראל, השפה הפינית לא הייתה מדוברת מאות בשנים, והוחייתה שם באופן דומה לתחיית השפה העברית. סיבליוס, לדוגמה, דיבר שוודית, אך התעקש לדבר ולהלחין רק טקסטים בשפה הפינית המחודשת, כחלק מיצירת הזהות הלאומית הפינית. זה משפט שמזכיר לנו ישר את המשוררים שלנו, ששפת אימם הייתה רוסית למשל, וכתבו בעברית. הם רצו לכתוב בעברית, הייתה, למרות שזה לא שפת אימם, אותו דבר שם. יאן סיבליוס הוא האישיות הפינית היחידה שזכתה לתהילה בינלאומית בתחילת המאה ה-20, השם הפיני המפורסם היחיד, וכך הפך להיות סוג של גיבור לאומי, כולל פסלים, פארקים, רחובות, מוסדות, הדפסת דיוקנו על שטרות כסף וכו'. הגיבור הלאומי הפיני היה מוזיקאי מהגדולים בהיסטוריה. התוצאה? ממשלת פינלנד משקיעה במוזיקה פי 150 מהתקציב המקביל בארצות הברית במושגים יחסיים לגודל האוכלוסייה, והמדינה הקטנטונת, קטנה מישראל במספר תושביה, מייצאת מוזיקאים, תזמורות ומנצחים לכל העולם. 5 מ10 המנצחים המוערכים בעולם היום הם פינים, או בעלי אוריינטציה פינית, נימה ופאבו ירבי למשל, שלא לדבר על חברות התקליטים הסקנדינביות, כמו אונדיין וביס, הן כשלעצמן תעשייה חשובה מאוד שם. בינתיים, ניתן להבחין בהשפעה זו גם במוסיקה הקלה.
להקת אבא היא דוגמה מפורסמת, אבל קל מאוד לבדוק ולגלות עד כמה הסקנדינבים בכלל, והפינים בפרט, עובדים כמפיקים וכותבים בתעשיית המוזיקה הקלה היום בארצות הברית ובשאר מרכזי המוזיקה העולמיים. כל הסיפור הזה הוא אמיתי. והרבה מאוד מהסיפור הזה, זה בזכות אדם אחד, יאן סיבליוס. אם מי מכם שהיה בפינלנד גם ראה את הרחובות, את המוסדות, את הדיוקנאות, את הפסלים, את כל החגיגות סיבליוס שיש בפינלנד, אני אראה קצת, נגיד, יש כל כך הרבה, הפסל בפארק סיבליוס המפורסם. על זה סיבליוס כבר אמר, הוא זכה לראות את הפסלים שמוקמים לכבודו, ואמר, כשכתבו ביקורת אולי לא יפה על הסימפוניה השישית שלו, הוא אמר, לא בנו פסל לאף מבקר עדיין. נכון, הוא גם קיבל הרבה מאוד ביקורת סיבליוס. אבל היום אנחנו, זאת הייתה הצגה באמת הקטנה, על כמה סיבליוס הוא חשוב, וכמה חבל שאנחנו לא מכירים אותו. וזה אולי באמת, אני היום גם בא לתקן את זה, אנחנו לא מכירים, שם לא מספיק ידוע בארץ לצערי, וחבל שכך, שם מאוד מאוד ידוע בעולם. התזמורות בעולם פשוט זה לא יאמן כמה סיבליוס מנוגן ברחבי העולם. בערך כמו שמאלר מנוגן. כל תזמורת סימפונית גדולה ברחבי העולם, שלוש פעמים בעונה, שמה סימפוניה של סיבליוס. כן, זה השבע סימפוניות שלו, הם חלק מהרפרטואר הסטנדרטי, כל השבע, ברש גלי. פה אנחנו לא ממש, קשה פה לשים את סיבליוס בפילרמונית, השלישית שלו לדעתי נוגנה לראשונה בישראל, בעשור האחרון, או משהו כזה. אבל מגלים אותו גם לאט לאט, והמוזיקה היא משגעת. עכשיו מה שאני אומר, המלחין הלאומי הפיני, הוא התחיל משם. היצירה הראשונה שאנחנו נשמע היום, והיא אחת מהיצירות הכי מפורסמות שיש בכלל, זו פינלנדיה של סיבליוס. עכשיו ודאי שיצירה שנקראת פינלנדיה, והיא על אודות פינלנד, היא יצירה לאומית. נכון, בטח. זו גם יצירה שהייתה פורצת דרך מבחינת הקריירה הבינלאומית של סיבליוס. הוא נחשף לראשונה בעצם כמלחין ענק ברחבי אירופה, באמצעות אותה יצירה לאומית, אתנית, פינלנדיה. כי מה זה פינלנדיה בכלל? זה לא נקרא פינלנדיה בהתחלה. זה התחיל באופן מאוד תמים שסיבליוס באמת, בתוך אותו המפעל, החייאת התרבות הפינית, כחלק מאותו המפעל, אז גם המלחינים הפינים, אין הרבה מלחינים, סיבליוס, השכלה מסודרת, אף אחד מהם לא זכה שם. זה היה באמת חור נידח, סליחה על הביטוי. אז שם עוד אפילו אין רכבת. עד תחילת המאה ה-20, לא הייתה רכבת להלסינקי. ולרגל בניית הרכבת, הולחנה פינלנדיה. סוף סוף יש רכבת בפינלנד. אז החגיגה הזאת הייתה שהיה מין יריד כזה, שבו הציגו כל מיני הישגים פינים, הם עדיין תחת שלטון רוסי, זה הכל כזה מין באמת תנועות לאומיות שמזכירות קצת את מה שהיה כאן, בסוף המאה ה-19 בישראל, או דברים כאלה. שהם עושים את המצגות האלה, באמת, במין עניין לאומי נחמד, יש לנו רכבת. ושומעים את הרכבת ביצירה, בפינלנדיה בעצם זו יצירה שמתארת את תנועת הרכבת, אבל הרכבת הזו עוברת ומגיעה בסוף לסוג של הימנון, למשהו שיכול היה באמת להיות מושר, אבל סיבליוס לא הלחין את זה מושר בהתחלה בכלל. הגרסה שאנחנו מכירים של פינלנדיה, שמנוגנת בקונצרטים תמיד בכל מקום, היא גרסה בלי שירה, שהאמצע שלה, החלק ההימנוני, הפינלנדיה הימני, הוא רק מנוגן על ידי התזמורת. כתבו לזה מילים אחר כך בפינית, כי במקור שוב זה היה לכבוד אותה הרכבת, אבל אחרי שהיצירה כל כך הצליחה, זה הפך להיות ההמנון הלא רשמי הפיני, עם טקסט באמת בפינית, שבפינלנד מבצעים אותה הרבה מאוד פעמים כך, והקלטה שאנחנו נשמע היום, של סגר סתם, זה הקלטה באמת נפלאה של כל הסימפוניות, ויש גם בתור בונוס את פינלנדיה עם אותו קטע הימני. אז בואו נשמע, אנחנו נתחיל בהתייחסות לדבר שהוא רכבת. זה המאזינים בדרך כלל אפילו לא יודעים שסיבליוס מנסה לתאר כאן את הקטר צופר, אבל אנחנו נשמע את הקטר צופר. ואז אנחנו נשמע את הרכבת מתחילה לנסוע. ואז אנחנו נשמע את ההמנון הזה. הדברים מאוד ברורים כשמתארים את הפואמה הסימפונית כך, וששאלו מה המשמעות של פואמה סימפונית במוזיקה, זה בדיוק זה. מוזיקה שמתארת משהו. פואמה סימפונית. ליסט. פרנץ ליסט הגה את הסוגה, הייתה מאוד פופולרית בתחילת המאה ה-20, בזמן שהפינלנדיה נכתבה, זה בדיוק ב-1900, 1899 עד 1900, זו הבחורה בפינלנד.
אז אנחנו שומעים את הרכבת, ואז כשהיא מתחילה לנסוע, אני רק מסב את תשומת לבכם לדבר המאוד מעניין, שהיא מתחילה לנסוע בספירה של 5, ורק אחר כך זה הופך להיות ספירה של 4. אני משמיע מתחילת הנסיעה של הרכבת, לא מתחילת היצירה, שימו לב. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. שמו לב, היה לנו בהתחלה פעמיים של 5. הדברים האלה, המעניינים של חילופי המשקלים בהמנון, אותו המנון מושר, הם יהיו מאוד מאוד בולטים, וזה מאוד מאפיין את הפולקלור הפיני, כמו שמוצג על ידי סיבליוס, וכנראה זה קשור למהות אותה שפה פינית מחודשת. השפה הזאת מבקשת הלחנה לא מאוזנת. כנראה. להיכנס לעובי הקורה של ניתוח כזה, זה לא להיום, אבל זה אספקט מאוד מעניין של פינלנדיה ושל שאר הדברים שנשמע אחר כך של הקונצ'רטו לכינור, אותו עניין של איפה אנחנו בדיוק בקצב, כי הפרזות האלה הן פרזות פיניות. אם הן מושרות בפינית, כנראה שאז המשקל שלהם היה ברור. משהו כמו הזבקיקו היווני, שאי אפשר לספור אותו בכלל. זה פשוט הרבה מאוד פעמות שהולכות לפי אורך המשפט. בואו נשמע פינלנדיה. הרכבת מתחילה, הקטר צופר. אז ברגע שאני אמרתי שזה קטר של רכבת, ברור לכם גם שזה באמת מתאר את הקטר של הרכבת. וזה מקסים. יש לנילסן למשל, המלחין הלאומי הדני, יצירה שעניינה הוא הקמת בריכת השחייה הראשונה בדנמרק, בקופנהגן. יצירה לכבוד בריכת השחייה. מקסים. אז זו יצירה לכבוד הרכבת, אבל היא יצאה בתואר פינלנדיה. את הסיפור של הפואמה. אפשר לספר ואפשר לקרוא. ושומעים רכבת. אבל גם כנראה שומעים את אותם נופים פיניים, שהיצירות של סיבליוס כשהן מוקלטות, תמיד הדיסקים מאותרים בנופי פינלנד. אני אראה כמה הקלטות שאנחנו לא שומעים עכשיו, היצירה הזאת הוקלטה מאות אם לא אלפי פעמים, ותמיד אנחנו נראה את הנופים האלה. כן, אז הרכבת מתאמצת? או נופי פינלנד, פשוט הקרחונים והפיורדים. אני מניח שזה מה שהקהל האירופאי דמיין שהמוזיקה הזאת מדברת. והנה, אנחנו מתחילים לנוע. ופה אנחנו מתחילים לשמוע באמת את סיבליוס, המלחין הגאון עם התזמור הזה שלו, שאחר כך כל כך אפיין את כל היצירות שלו, התזמור הנפלא הזה שלו. הוא מלחין לתזמורת, התזמורת זה הכלי שלו. לא לפסנתר, כמעט לא יצירות קאמריות, רק תזמורת. כמו מאלר בהרבה מובנים. ועכשיו מגיעה אותה נקודה מעניינת של 5. שימו לב, הרכבת נוסעת על 5. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. צופרת ומסתדרת על 4.
נהדר. ותכף אחרי כל המוזיקת הרפתקאות הנהדרת הזאת, באמת לא פלא שהפואמה הזאת כל כך כל כך אהובה, נגיע לחלק ההמנון. אני משמיע אותו כאמור בגרסה המושרת. עכשיו שוב, שנדע, זה לא ההמנון הלאומי הפיני, אבל זה נחשב בעיניהם כמו יצירה לאומית כל כך חשובה שהם שרים אותו הילדים בכל בוקר בבית הספר. לא את ההמנון הלאומי, אלא את פינלנדיה הימני. עד כדי כך. בוא נשמע את זה, זה מדהים ביופיו. שימו לב איזה שפה מוזרה זאת, שפה מוחיית, משונה כל כך. Oh,
פינלנדיה של סיבליוס. יצירה באמת נהדרת, ולא ממש מייצגת את המלחין. סיבליוס הוא הרבה הרבה יותר מעניין מהפואמה הסימפונית הזאת, למרות שהוא מוכר באמת בגללה, פינלנדיה, אי אפשר לעמוד לא בפני קסם היצירה עצמה, כי היא נהדרת, ולא בפני העניין הלאומי, הבאמת יפה במקרה הזה. המלחין הלאומי הפיני, השם הפיני הגדול היחיד, שכובש את העולם במוזיקה שלו בשנות ה-20. זה הדבר הראשון. זה התחיל ב-1900. בשנות ה-20 הוא כבר היה המלחין כמעט הכי מוערך בעולם. כתבו כאן גבי, השפה הפינית קרובה לשפה ההונגרית, שתיהן מקורן בשפה המונגולית הונית, זה כנראה נכון. אני גם קראתי דברים בכיוון הזה, זה בלשנות מאוד מעניינת, זה באמת מרתק, שפה יוצאת דופן ביותר, גם ההונגרית, נכון. דיברנו על ההונגרית, נדמה לי, עם יונה באיזשהו הקשר אחר, מודקה אולי יכול לספר מה קורה שמנסים לשיר את זה, את הפינלנדיה בתעתיק הזה. בכל מקרה, זה בטח יהיה אנקדוטי, איך מבצעים את זה. אבל סיבליוס הוא באמת לא המלחין רק של פינלנדיה, ולפני שנגיע לקונצ'רטו לכינור, זה המיין פיצ'ר של הערב. בואו נשמע עוד מעט, רק כמה דוגמאות קלות וקטנות מסיבליוס הנהדר, כי בטח אני אעשה עליו עוד מפגשים ועוד הרצאות, הוא אחד מהמלחינים הגדולים באמת. למשל, הסימפוניה הראשונה, מאותה שנה בדיוק של פינלנדיה, המתחילה באופן מאוד סיבליאני, דומה להרבה מאוד התחלות אחרות של סיבליוס. גם הפינלנדיה אפילו התחילה באופן מסתורי דומה, אבל גם הסימפוניה השלישית, הרבה יצירות שלו מתחילות באופן דומה לראשונה, וגם הקונצ'רטו לכינור שתכף נשמע, מתחיל באופן דומה לסימפוניה הראשונה. שימו לב, הסימפוניה הראשונה שנכתבה בעצם באותה שנה של פינלנדיה, ב-1899, מתחילה ככה. אנחנו שומעים עדיין את סגרסטם עם הלסינקי. האווירה המאוד מסתורית, התזמור הזה של סיבליוס, מתחיל כך הרבה יצירות שלו. התחלה נהדרת. הסימפוניה הראשונה של סיבליוס, יצירה נפלאה, אנחנו נשמע עכשיו רק את הדקה הראשונה מתוכה, בשביל האווירה הזאת. ההקלטה מומלצת מאוד, שוב, אם אתם רוצים להתחיל להתוודע לסיבליוס, זה מומלץ להתחיל מסגרסטם. עם הלסינקי ואונדיין. סקנינה ועם פינים כולם פה. נהדר. אז פה סיבליוס מודיע שהוא מגיע, אבל עדיין אפשר לטעות ולחשוב שזה פולקלור פיני, כמו שחשבו על סיבליוס, לאורך כמעט כל הקריירה, שהוא מביע כאן משהו פולקלוריסטי, מאוד מקומי, פיני. המצלול הזה הוא כל כך מיוחד. והנה, התחלנו. הגענו רק עכשיו לנושא הראשון של הפרק, כאן. אבל לא בסימפוניה הראשונה הסקינן. שמענו עכשיו את הפתיחה הזאת. הפתיחה של הקונצ'רטו לכינור, שאנחנו תכף נגיע אליה, מאוד דומה, שימו לב. אווירה מעניינת מאוד, ומעליה כלי סולו. אני תכף אגיע, אני עוצר את זה עכשיו באכזריות קשה, לעצור את הקונצ'רטו לכינור, רק בשביל להסב את תשומת לבכם, למשל, המוזיקה של נינו רוטה, בסרט הסנדק, הוואלס של הסנדק. נשמע כך. אנחנו זוכרים את זה, כולנו אוהבים את הסנדק. אני לא אשמיע יותר מזה. זה מספיק. אפשר ליהנות אחר כך מהפסקול המלא של נינו רוטה. אבל בואו נשווה את זה לפתיחת הסימפוניה הראשונה של סיבליוס. הוא מלחין מאוד מאוד משפיע. בלי ספק בכלל. ועוד לפני הקונצ'רטו לכינור,
דיברתי על הסימפוניה השלישית, זרקתי את זה על הדרך, איפשהו כאן. השלישית גם מתחילה באווירה מאוד דומה. ולפחות הפרק השני, האנדנטינו מתוכה, מתחיל באווירה דומה מאוד, למה שאנחנו שמענו עכשיו. נשמע את חלקו, זה פרק ארוך, פרק של יותר מ-10 דקות, הוא יכול להגיע, תלוי במנצח. ושוב, ההקלטה הנפלאה הזאת של סגרסטאם עם הלסינקי, אחת מההקלטות הטובות, והפרק הזה הוא מאוד קשה להקליט אותו טוב, שהוא ישמע נהדר, כמו שהוא נשמע כאן. תאמינו לי, זו ההקלטה לשמוע. בואו נשמע 3 דקות ראשונות מתוך אחד מהדברים הכי יפים, אני חושב, שאפשר לעלות על הדעת. האנדנטינו, מתוך הפרק השני של הסימפוניה השלישית של סיבליוס. ושימו לב איך גם כאן הוא עושה משחקי משקלים מאוד מעניינים, משחקי קצב מאוד מוזרים של דבר על דבר על דבר, של ספירה על ספירה על ספירה. לכן כל כך קשה לבצע את זה טוב. שימו לב לתזמור המעודן, סבליים לחלוטין, סבלימינלי. כל כך יפה. כלי התזמורת פה. נהדרים. זו יצירה לתזמורת. אי אפשר לעשות רדוקציה לפסנתר של זה. זה לא עובד. והתמונה שאנחנו רואים כאן על העטיפה של סגרסטאם, זו תמונה של סיבליוס באמת בערוב ימיו מגיל 90. תמונות יותר רלוונטיות לפחות לסימפוניה השלישית זה אלה. תעתע מאוד הקצת פה. ערבסקות מה שנקרא. כל הזמן אצל סיבליוס. יונה אומר בצדק, כבר היה לי זה בתוכנית, השמעתי את זה באחד הערבים של המוזיקה השקטה באמת, לפני 1.5 חודש בערך, נכון? היה לי זה בתוכנית, אבל כל כך יפה, מה רע? אז כן, סיבליוס זה מלחין שפשוט נפלא להקשיב לו. אני עוד אעשה הרצאות על הסימפוניות האחרות שלו, אחרי אני מבטיח, על קולרבו, יש לנו לדבר. אבל היום אנחנו בקונצ'רטו לכינור. אני חושב שעוד יצירה מאוד ידועה של סיבליוס, גם בישראל, לצידה של פינלנדיה, זה ודאי הקונצ'רטו לכינור. בנפרד משאר יצירותיו של סיבליוס, אם שמים עכשיו אנחנו מתייחסים רק לסוגה שהיא הקונצ'רטו לכינור, יש סוגה כזאת, קונצ'רטי לכינור. הקונצ'רטי לכינור, הנחשבים הגדולים ביותר אי פעם, על ידי כנרים, על ידי מבצעים עצמם, זה תמיד יהיה של בטהובן, של ברמס, של צ'ייקובסקי ושל סיבליוס. בלי קשר
שום דבר אחר. אלה הקונצ'רטי לכינור הכי אהובים ומבוצעים שיש. זה שסיבליוס הוא קונצ'רטו מודרני, במובן הזה שזה באמת יצירה כבר של המאה ה-20, למרות שהיא לא נשמעת בדיוק כזאת. האם זו יצירה לאומית או לא? שוב, על העניין הלאומי שסיבליוס לא כל כך רצה להיחשב אחר כך מלחין לאומי דווקא. הוא רצה להיות מלחין אירופאי, מלחין אוניברסלי. האם היצירה לאומית או לא? זה אפילו לא צריך להיכנס לשאלה הזאת. היא מצלצלת מאוד מיוחד, כי סיבליוס הוא מלחין מאוד מיוחד. ואנחנו נראה עד כמה מיוחד. אנחנו נעבור עכשיו על על הפרקים של היצירה. היא לא ארוכה במיוחד, אבל היא מאוד מאוד קשה לנגינה, לכנרים. וסיבליוס עצמו היה כנר. הוא מלחין בעצם את הקונצ'רטו הזה ב-1904, שהוא כבר מלחין מבוסס. את הפריצה הגדולה שלו הוא כבר עשה, הסימפוניות הראשונה והשנייה מאחוריו. ופינלנדיה מאחוריו, והפואמות הסימפוניות הנפלאות שבאו עם זה גם מאחוריו כבר. הברבור מטונלה, דברים אחרים שמאוד מאוד הצליחו. והוא נפרד כאן מהכלי שלו, שזה הכינור. סיבליוס עצמו ניגן על כינור, ואף פעם לדעתו הוא לא היה נגן מספיק טוב. כנראה שהוא גם צדק, הוא תמיד אמר, הוא התחיל מאוחר מדי. לא היה מי שילמד בפינלנד כינור בכלל. הוא התחיל לבד, ובסוף התחיל מאוחר, לא יכול היה להיות וירטואוז, הוא מאוד רצה, הוא ניסה להיות כנר מקצועי, הוא לא הצליח באיטליה, בתחילת הדרך כשהוא למד קומפוזיציה. אז פה הוא נפרד מהכלי, הוא לא יכול לנגן את היצירה הזאת בכלל, צריך כנר וירטואוז אחר שינגן אותה, היא כתובה על ידי כנר וירטואוז, שמיועדת לכנר וירטואוז, וביצוע הבכורה כשל, פשוט כי הכנר לא הצליח. והיצירה די נשכחה, עד שיאש החפץ הוציא אותה מהבוידה, ובאופן מאוד מפורסם ביצע אותה כמו שצריך, ופתאום היצירה נחתה לתוך התודעה של המיינסטרים העולמי של איזה יצירה לכינור זאת, והיום כל כנר שמכבד את עצמו מנגן את זה. סיבליוס כאמור חי מספיק שנים, הוא נפטר בגיל 91 בשנות ה-50, שהוא זכה לראות בתחייתו של הקונצ'רטו לכינור שלו, כשהוא עצמו היה כבר בן 70, שאז הוא ראה איך פתאום היצירה הזאת תופסת שוב כל כך הרבה חיים בזכותו של יאש החפץ, והקלטה שאנחנו נשמע היום זה באמת הקלטה של חפץ, הקלטה מאוחרת, הקלטה בסטריאו כבר, הקלטה אגדית של יאש החפץ מבצע את הקונצ'רטו הבלתי אפשרי, אבל המדהים הזה, של סיבליוס. אני לא אנתח יותר מדי את המבנה, אני אגיד לכם תוך כדי ההזנה איפה אנחנו נמצאים, יש פה מין משהו שמזכיר אולי צורת סונטה, נושא ראשון וקבוצת הנושאים השניים, אחר כך חלק פיתוח ובסוף רקפיטולציה וקודה, אבל זה בנוי סיבליאני, זה בנוי מודרני כבר, זה בנוי קצת אחרת ממה שאנחנו רגילים, למשל הקטעים האלה לא ממש מופרדים זה מזה, אין פאוזות כמעט, או אין הפרדות ברורות בין חלק הפיתוח לרקפיטולציה. חלק הפיתוח כמעט כולו הוא מין קדנצה של הכינור לבד, ועדיין זה נהדר, זה לא דורש להסביר יותר מדי. היצירה משכנעת כמו שהיא, מהתווים הראשונים שלה, מאותה אווירה כל כך לא תאמן שסיבליוס מייצר כאן, באמצעים תזמורתיים שפשוט מתזמר על, כמו מאלר בדיוק, שני מלחינים ענקיים לתזמורת, בדיוק כמו אותה התקופה, זה מ-1904, מאלר גם בסיאו כאן, בואו נשמע. קונצ'רטו לכינור פרק ראשון. כבר שומעים כמה היצירה הזאת קשה לביצוע. כמה זה וירטואוזי. זה בעצם הנושא הראשון. אמרנו. קבוצת הנושא הראשון. Thank you.
יש החפץ לא יאמן פשוט. אין מילים. והבנייה פה לקראת הנושא השני הנהדר תכף נכנס ואנחנו נבחין. זה כמו צורת סונטה בעצם. היה לנו נושא ראשון ועכשיו נושא שני תכף מתחיל. זה קבוצת נושא שני. עכשיו התזמורת מדברת את זה. הנושא השני אמרנו, זה קבוצת הנושא השני. הוא מחולק בעצם לשלושה תתי נושאים. זה הראשון שבהם. שימו לב איך הוא בונה. מרמז על ההמשך, על הנושא השני, חלק שני שלו, או נושא שלישי. ופה אנחנו באמת נכנסים לטכניקה הסיבליאנית של הלחנה. בסימפוניה השנייה למשל, האקספוזיציה מורכבת מ-11 נושאים שונים. פה זה בעצם רק 4, אבל עדיין סיבליוס מלחין מאוד מיוחד. וכמו קודם אנחנו שומעים כאן מרומז כבר הנושא הבא כתשובה. הכל בתוך מרקם נהדר, פשוט כל כך טוב. ותכף אנחנו מגיעים, הכינור בונה לנו את הכניסה הגדולה לסוף של האקספוזיציה בעצם, נושא רביעי או נושא שלישי מתוך קבוצת הנושאים השנייה, איך שלא נרצה לראות את זה, קטע מאוד מאוד חזק, מגיע לנו עכשיו, הגענו. נהדר, זה רגע נהדר. שימו לב עכשיו, איזה יופי. עכשיו אנחנו גם מגיעים בדרך מאוד מעניינת לפיתוח שהוא בעצם קדנצה ארוכה, קשה מאוד לכנר סולו. אני לא אפריע בדיבור על לאורך 3 הדקות שזה נמשך, ואני חושב שזה אחד החלקים שהכי מפחידים כנרים, והפרק האחרון גם נשמע, ושזה כנראה היה הכישלון הקשה של ביצוע הבחורה באמת טראומטי של היצירה עם כנר שלו, לא הצליח לעמוד בטכניקה הנדרשת כאן. בואו נשמע את זה. Thank you.
מה שנדרש פה מהכינור זה לא יאמן. פשוט. רק כנר יכול להלחין עם זה. ותכף אנחנו נכנסים לחלק שבאמת, אם היינו בצורת סונטה סטנדרטית, זה רקפיטולציה. אנחנו נשמע בעצם את הנושא הראשון, את הפתיחה הזאת חוזרת, באווירה שונה לגמרי. אבל אם אנחנו זוכרים, זה נפתח בדרך המסתורית הזאת, במין מוטיב מאוד מאוד יפה, שתכף אנחנו נחזור אליו כאן, ברקפיטולציה. תכף נשמע. סיבליוס מחבר את החלקים האלה אורגני לגמרי. זה פשוט קומפוזיציה שהיא שלו ושהיא לא תאמן. סיבליוס, כמו סיבליוס, עכשיו לוקח את ארבעת המוטיבים האלה ומשחק ביניהם ואופף אותם לכלל משהו אחיד וגדול נהדר בתוך אותה רקפיטולציה. אנחנו נזה חלקים מההתחלה, אבל זה לא כל כך משנה, זה פשוט עובד נהדר. כאמור, זו בעצם הפרידה של סיבליוס מהכינור. הוא נפרד מהכלי שלו פה, הוא אומר בעצם, זה הקונצ'רטו לכינור היחיד שלו. יש עוד כמה יצירות קטנות לכינור של סיבליוס, נהדרות, אבל מיניאטורות. הכינור, הקונצ'רטו, זכה, זו גרסה מתוקנת. אחרי הכישלון, סיבליוס ניסה לשפצר אותו ועבד עליו עוד. אבל סיבליוס היה מלחין שהתהליך לא בא לו בקלות בכלל. 30 השנה לאחרונות לחייו, מגיל 61 עד 91, הוא שתק. הוא לא הלחין שום יצירה לביצוע. הוא השמיד את הסימפוניה השמינית שלו. הוא היה מאוד מאוד קשה עם עצמו, והפסיכולוגיה של אדם כזה היא כנראה מורכבת. קונצ'רטו אחד בכינור ואיזה מאסטרפיס.
סקודה. זה מדהים. דמות הכינור מלבדת תזמורת. הפרק הראשון של הקונצ'רטו, ובואו נעבור מיד. הפרק השני הוא גם נהדר, אבל באמת בשביל לסגור את הערב כמו שצריך, הפרק השלישי, אחד מהפינאלים הכי מדליקים, אני חושב, של איזשהו קונצ'רטו בכלל אי פעם, הפינאלה של הקונצ'רטו לכינור של סיבליוס, גם מפגן זיקוקי דינור וירטואוזיים של המבצע כאן, אין דרך אחרת לתאר את זה. בנג'מין בריטן, המלחין האנגלי, אמר שמאוד אהב את סיבליוס, באנגליה בכלל מאוד אהבו את סיבליוס כולם, גם וון וויליאמס הקדיש לו סימפוניה, מאוד אהבו את סיבליוס בארצות הברית האנגלית, גם באמריקה. בריטן אמר את זה בחיבה, בחיבה על בדיחה על פינלנד, שזה נשמע כמו ולס לדובי קוטב. אבל הוא התכוון, הוא התכוון לטוב, זה ולס מסיבי, באמת. אבל זה סוג של ולס, בואו נשמע, זה לא בדיוק ולס, זה פוליריתם, זה 2/3, זה כל העניינים הקצביים האלה שאני מדבר, סיבליוס אוהב לעשות אותם, בואו נשמע, הפרק האחרון, זה מתחיל בפתיחה, ואז אנחנו נכנסים לנושא ראשון, נושא שני, פיתוח, נושא ראשון, נושא שני, הצורה ברורה, הפרק משגע, בואו נשמע. ולס לדובי קוטב. נושא ראשון מתחיל עכשיו. בלתי אפשרי לנגן על זה. וירטואוזי. ותכף מגיע הנושא השני, ולס לדובי קוטב. הם מתחלפים, הכינור מלווה את התזמורת, תזמור מלווה את הכינור. פוליריתם. ושימו לב, איך האיזון החוזר, הבלנס בין התזמורת לכינור, הוא מושלם פשוט. קונצ'רטו לכינור זו סוגה קשה, כי הכלי הוא צריך להתחרות בתזמורת, וסיבליוס עושה את זה נהדר. Thank you.
חלק הפיתוח גם נהדר. ושימו לב שאחר כך, כשאנחנו חוזרים בסוף לרקפיטולציה, לנושא הראשון והשני שוב, אנחנו נקבל עוד פעם תזמורת מלווה כינור וכינור מלווה תזמורת. תכף זה מגיע שוב במעברים כל כך חלקים של סיבליוס. רקפיטולציה, נושא ראשון. ומכאן סיבליוס גם מתחיל לבנות את ההתלהבות של הסוף. הקונצ'רטו דורש מחיאות כפיים בסיומו. אתם תראו, תמיד שאני משמיע את ההקלטה הזאת בביצוע של חפץ, הקהל מוחא כפיים בסוף אפילו שזו הקלטה. הבנייה פה של ההתלהבות היא נהדרת, שימו לב, נושא ראשון. נושא שני, ולס לדובי קוטב, שימו לב. ושימו לב מי מלווה את מי. ההקלטה הנהדרת הזאת זמינה בספוטיפיי. אני חייב להגיד לכם שיש את זה בספוטיפיי. ממליץ מאוד לשמוע, ובספוטיפיי זה אפילו עם עוד הקלטות של חפץ מנגן עוד קונצ'רטי נהדרים, את זה, את השני של פרוקופייב ואת הקונצ'רטו של גלזונוב, פחות אולי מוכר, גם נהדר, ומאוד מאוד ממליץ להזין לזה בספוטיפיי יחד עם עוד שתי היצירות שחפץ מנגן בגרסה הזאת שבספוטיפיי נתנו את שלושתם. באלבום שזה יצא, זה יצא לבד. תודה רבה לכם, סיבליוס, פינלנדיה, והקונצ'רטו לכינור, והנה אני רואה אתכם מוחאים כפיים, ידעתי, הדבר הזה מבקש למחוא כפיים. לפני שנפרדים, תנו לי לספר לכם על הקורסים הדיגיטליים שנמצאים כבר ברשת, קלאסי קיינן, הקורסים הדיגיטליים של שלומי קיינן, הקורסים מיועדים לחובבי מוזיקה מעמיקים שרוצים לדעת יותר. המפגשים מועברים בלשון בהירה וקלה, בלי צורך בקריאת תווים או השכלה מוזיקלית. השיעורים כוללים גם המלצות על ביצועים והקלטות של היצירות. בכל קורס יש שיעור פתוח אחד לצפייה ללא תשלום, מה שאומר שזה שווה, אפילו אם אתם לא רוצים לשלם עליהם, יהיה לכם שם תוכן לראות בחינם. הקורסים שכבר יש, באך, מוזיקה מגן העדן, אמדאוס, המוזיקה האלוהית של מוצרט, מבוא למוזיקה של ריכרד וגנר, בטהובן, העוצמה והיופי, וחדש, מאלר, המשורר הסימפוני. כל אחד מהקורסים האלה יותר מ-15 שעות, וכל הזמן מתווסף גם עוד חומר. הקורסים עצמם דינמיים, ואני מוסיף להם הרצאות נוספות ככל שאני בעצמי עורך אותם. אז זה כל הזמן גם משתפר ומשתדרג. מי שמעוניין לבדוק,
הקישור נמצא בתיאור של הסרטון בו אתם צופים עכשיו. אני מזכיר לעשות סאבסקרייב, לעשות לייק, ואנחנו נשתמע בפעם הבאה.